יחד איתנו מצטרף אלינו כותב של ספר ילדים מרתק שראה הוא בעברית, רואה אותו ככה בשפה האנגלית לקראת הפצה בעולם, שרגע זילברמן, שלום לך שרגע. שלום. מה שלומך? בסדר. אני שמח. בסדר, כן. תקשיב, אם היית בוחר בעצמך, כדי שקוראים בארץ וגם קוראים בעולם שמקליקים בעמוד הסופר באמזון ובפייסבוק ובטוויטר ובטלוויזיה וידעו קצת יותר עליך, על הדמות מאחורי העשייה, מאחורי הכתיבה, מאחורי היצירה, ואתה היית בוחר רגע שהוא מבחינתך הרגע הכי מטלטל בחיים. מה היה הרגע הזה? רגע מטלטל... אני חושב שהרגע, כאילו יש כמה רגעים מטלטלים, כמו שאמרו לפניי, אבל רגע מטלטל, אני חושב שזה משהו שמלווה אותי עד היום, שאני במקרה נמצא פה. היה לי איזה אירוע בצבא שבנס יצאתי ממנו. מה קרה? היינו שני חבר'ה בסיור במדבר, שנתקענו שם ו... אני נקלעתי לאפיסת כוחות, הקצין השני, שני קצינים, הוא יצא מהשטח בניסיון להזעיק עזרה. מה זאת אומרת נקלעתי לאפיסת כוחות? איך זה מרגיש פיזית? תלך 12 שעות בחום, בלי מים, בלילה, במדבר, אז אתה תרגיש את זה גם. בלי מים? היו קצת מים שאזלו המים. וואו. וכשחם, 38 מעלות. והוא יצא, הוא פשוט הבין איזה שלב שהוא איבד את הסבלנות והוא יצא להזיק עזרה ואני נשארתי בשטח, בשמש, במדבר, לבד. איפה? באזור? באזור הנגב הדרומי. ומה שקרה, שאני עד עכשיו לא יודע למה, קמתי ואמרתי אני אנסה לחלץ את עצמי והצלחתי ללכת, הלכתי איזה שעתיים, הצלחתי להגיע. אתה זוכר את הרגע של ההתרוממות? זאת אומרת, מי הרגע שאתה... אני זוכר כל שנייה. רק, פשוט, רק של להבין את העניין, זה שהגעתי והצלחתי ליצור קשר עם היחידה, מסתבר שהבחור שהלך לחלץ אותי, לא הגיע החוצה. הוא היה נהדר במשך שנתיים, הצבא חיפש אותו במדבר, עד שמצא את הגופה שלו. זאת אומרת, שאם אני לא הייתי קם, לא הייתי פה. הוא קם לחלץ אותך ובעצם לא הצליח. הוא לא הצליח, הוא נפל מצוק ונהרג. בדרך. שנתיים לא מצאו את הגופה שלו. אתה זוכר את השנייה הזאת שאתה מחליט לקחת, כאילו לקחת בחזרה את כפתור הפיקוד על החיים שלך ולקום? כאילו כשאין כוח ועברו 12 שעות ואין מים. ועשיתי חשבון שאני סימנתי את המקום שממנו יצאתי למקרה שמישהו כן הגיע, כי לא ידעתי אז מה קורה. עשיתי חשבון שיש לי כוח ללכת 3/4 שעה, כך הנחתי, ואמרתי אני אלך 20 דקות לכיוון אחד ו-20 דקות לכיוון שני ונראה. והלכתי 20 דקות ואחרי, אמרתי יש לי עוד טיפה והלכתי עוד 2 דקות ואחרי 22 דקות, בערך משהו כזה, ראיתי פתאום סימון שבילים של חברה להגנת הטבע. וואו. והשלט הזה הציל אותי, הלכתי לאורך השלט עוד שעה וחצי עד שהגעתי לכביש. מה התובנה על החיים שאתה ככה לוקח משם, מתוך כמה דקות האלה משנות גורל? תראה, קשה להגיד תובנה, זה משהו שמוליך אותך. זאת אומרת, באיזשהו מקום אני חושב שזה משהו שגם... אולי אפילו גם משהו שלילי, של זה שרק לסמוך על עצמך, שזה לא תמיד טוב בחיים. זה משהו שמאוד צורף, שבסופו של דבר, כשזה עניין של חיים ומוות, אז אתה תלוי בעצמך. אבל יש בזה, אני חושב, גם משהו מנחם, שאתה יודע שבעצם אתה בורא את עולמך ויש לך איזה מין שרביט כזאת, ומה שתעשה יהיה, ומה שלא, לא. כן, כן, אבל אתה יודע, זה אחד הדברים שאנחנו צריכים, אני חושב שזה משהו שהוא... אבל זה לא מתוך... הוא קצת קשור גם בספר, אני בדיוק. חושב, שכן, יש, אתה לא לבד. יש אנשים, על הרבה מאוד אנשים אתה יכול לסמוך. מהמקום של אמון, כן. מהמון מקומות. ואני לוקח ככה טיוטה מתוך הספר הזה, ממש הצצה, לפעמים אפשר להציץ ממש של תהליך הוצאה לאור, כפי שהוא עוד לפני שהספר ככה מופק. ואם היית בא ואומר, איזה תובנה אתה לוקחת אותה לתוך הספר, שאתה בא ואומר, הקורא באנגלית, בסינית, בעברית, ייקח אותה איתו, מה שנקרא, את הדובון בעיר הגדולה, ייקח אותה איתו, ובעצם התמונה הזאת שהוא ייקח אל חייו היא?
אני חושב שאחד הדברים המרכזיים שנמצאים פה זה עצם, זה קיומו של קונפליקט, שבעצם זה משהו שהוא קיים אצלנו כל הזמן. תמיד אנחנו, יש לנו איזשהו קונפליקט בין שני דברים. אני הקשבתי, שמעתי, דני רוב מדבר קודם, נכון. אז יש את הקונפליקט להתגרש, ואני גם מגרוש, אני גם מגרוש עם ארבעה ילדים. הקונפליקט להתגרש או לא להתגרש, כי אתה מתגרש, אתה פוגע באנשים הכי יקרים לך בעולם. המשפחה. כן, בילדים. ופה הדבר הזה, הספר הזה, מדבר על קונפליקט של בני אדם בכלל, זאת אומרת, בין קדמה וטכנולוגיה, והצורך שאחד המקצועות שאני עושה זה אני קבלן ובונה בתים, מצד אחד. מצד שני, אתה הורס את הטבע כדי לבנות בתים. במובן הזה שצריך לנקות, צריך להוציא. כן, כן. צריך להכשיר את הקרקע. על שדה הסביונים יגורו אנשים. וזה משהו שהוא קונפליקט, כי מצד אחד, אין דבר יפה בעולם יותר מהטבע, אני חושב. ומצד שני, האנשים רוצים לחיות, כאילו, ובאיזשהו מקום צריכים לחיות. והקונפליקט הזה, אני חושב שהוא גם, הוא נמצא בתוך הספר. זאת אומרת, כשקוראים את הספר, בעצם, כמו שאמרו לי, הספר הזה הוא ספר ילדים למבוגרים. כי הקטע של המבוגרים, זה מדבר על הקונפליקט שלנו בין הקדמה והטכנולוגיה ובין הרצון לשמור על הטבע. שרק זילברמינץ, אני רוצה להגיד לך כמה דברים. קודם כל היה לי מרתק לשמוע ולהקשיב לסיפורים שלך, וגם, אתה יודע, ליסודות מאיפה שהם יצאו. לא הספקנו לדבר עוד על המון דברים, לא על שירים, לא לצלול עוד לעומק של הסיפור. ואני נשארתי עם טעם של עוד, ומזמין, אם תרצה, שניפגש שוב ביחד. בהחלט. תודה רבה. אז קודם כל, תודה רבה. תודה לך.